מסכת שבת, פרק י"ז, משנה א'. כל הכלים ניטלים בשבת ודלתותיהן עמהן. יש כלים שיש להם דלתות, ארונות קטנים וכדומה. אפשר לטלטל את התיבות הללו, לחתם להיתר. הדלתות שלהם, למרות אם התפרקו מהם, בדרך כלל שברי כלים יש להם הגדרות מתי מותרים, כפי שנראה במשנה ה', אבל הדלתות הללו, למרות שהתפרקו, מותר לטלטל. כיוון שכך המציאות, מתפרקים, מחזירים את זה, אז לכן לא בטל מזה תורת כלים. ולכן, אף על פי שנתפרקו, בשבת מותר לטלטל, שאינם דומים לדלתות הבית. דלת של הבית היא דלת שאסור הרי לפרק אותה. זה סותר וגם לא עומדת לפירוק. אז לכן, במקרה כזה של דלת של בית, של חדר, שהתפרקה בלבד, אסור לטלטל כי לא מן המוכן. לא מן המוכן, פירושו שהכלי הזה, החפץ הזה, לא הוכן לטלטול לשבת. משנה ב', נוטל אדם קורנס לפצע בו את האגוזים. אחד המוקצים שיש זה כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטל אותו לצורך גופו, אם יש לי שימוש בגופו, או מקומו. אני צריך את מקום הכלי. ישנם דברים שהם מוקצים מחמת גופו, מחמת חסרון כיס, כפי שנראה בהמשך. הם אסורים בטלטול אפילו לצורך גופו או מקומו. המשנה הזאת מדברת על כלים שמלאכתם לאיסור. קורנס, פטיש, שהוא מלאכה של הנפחים, מותר לפצוע בו את האגוזים. קרדום, לבקע עצים, גרזן, מותר לחתוך פה את הדבלה, גוש של תאנים מיובשות. מגרה, גם כן מסור שבו מנסרים את העצים, זה גם טוחן, גם יכול לעשות גמר כלי, גמר מלאכה, אפשר לחתוך בו עצים של ממש. משתמש במגירה הזאת לגרור את הגבינה, לנסר אותה. גבינה קשה, רוצה לנסר אותה. המגרפה היא כלי שעושים בה חפירה וכדומה, כדי לגרוף בה את הגרוגרות מן החבית. גרוגרות, תאנים מיובשות נמצאות בחבית, מרים אותה. את הרחת ואת המזלג לתת עליו לקטן. רחת זה כלי לזריית התבואה, זורה, ומזלג זה מהפכים בו את הקש, עם זה עושים מלאכת מעמר. רוצים לתת בזה אוכל הקטן. מה קשור אוכל הקטן? מי נותן בכאלה כלים? אלא, קטן כהן שאוכל תרומה, ומישהו רוצה להאכיל אותו, וידיו של המאכיל הן טמאות, ידיים שניות לטומאה, לא רוצה לגוע באוכל, אז הוא מגיש את זה ככה לקטן מרחוק. כוש זה הפלך לטביעת חוטים, או קרקר זה המקל המחודד שבו מסדרים את החוטים בשעת ההריגה שלא יתערבבו. כל זה כדי לדחוף בו, לוקח איזה פרי, עוקץ אותו, תוקע בו ואוכל. מחט של יד, מחט קטנה לתפור, שתופרים בבגדים, ליטול את הקוץ, כאשר אין חשש להוצאת דם, ושל סכין, שעושים בזה סכין, לפתוח בו את הדלת, כאשר אין מפתח, צריכים עם זה לדחוף את הלשונית. משנה ג', קנה של זיתים, קנה חלול, שמכניסים אותו לתוך הזיתים שנמצאים בכלי שבהתחלה שמים את הזיתים שהתחממו, אז רוצים לראות שהם כבר הבשילו כדי לטחון אותם, כדי להוציא מהם שמן, אז מכניסים אותו פנימה לראות עד איפה יש, אם כבר התחיל לצאת שמן, עד איפה, אם יש קשר בראשו, אם בקצה הקנה יש מקום שבו הוא סגור, זה הקשר מפקק כזה, אז אם כן יש בית קיבול, אז הכלי הזה קודם כל מקבל טומאה. לפני שנגיע לדיני שבת, הוא ראוי לקבל טומאה, כיוון שהוא כלי שיש לו בית קיבול. בעץ, אז אם זה כלי העץ שאין לו בית קיבול, פשוטי כלי העץ, כך זה נקרא, לא מקבלים טומאה. זה כלי, בית קיבול שלו יש והוא ראוי לקבל. ואם לאו, אם אין לו את הקשר הזה, הפתח שלו מקצה לקצה, אז הוא פתוח,
הוא לא מקבל טומאה, אין לו בית קיבול. בין כך ובין כך, בין אם יש קשר, בין אם אין קשר, ניטל בשבת. למה? הוא לא מוקצה, זאת אומרת, אין לו דין של מוקצה מחמת גופו. אמרנו, דבר שהוא מוקצה מחמת גופו אסור לטלטל, אפילו לצורך גופו ומקומו. הכלי הזה הוא כלי, אבל למרות שהוא לא מקבל טומאה, אבל העניין כלי הוא נחשב כלי, ואפשר לטלטל אותו לצורך גופו ומקומו. משנה ד'. כפי שאמרנו, מוקצה, המשמעות שלו שאדם מקצה אותו מדעתו, הזכרנו כלי שמלאכתו לאיסור, כלי שהמלאכה העיקרית שלו היא דבר האסור לעשות בשבת, יש דברים שהם מוקצה מחמת גופו, דברים שהם לא כלים, אבנים, כדומה, שהם לא מוכנים, הגוף שלו עצמו הוא דבר שאדם לא מתעסק בו. ויש מוקצה מחמת חסרון כיס. מוקצה מחמת חסרון כיס זה כלים יקרים, כמו למשל סכין של שחיטה, אין מה לעשות בו. חוץ מהשחיטה, דבר אחר לא נוגעים, אף אחד לא ייגע בזה. זה חמור יותר, דינו כמו מוקצה מחמת גופו, שאסור לטלטל לצורך גופו ומקומו. רבי יוסי אומר, כל הכלים ניטלים, יש להם איזה היתר טלטול, או כלי שמלאכתו להיתר, גם כדי לשמור עליו, או כלי שמלאכתו לאיסור שמותר רק לצורך גופו ומקומו, ואסור לשמור על הכלי מחמל הצל או שלא ייגנב, זה אסור, רק לצורך שימוש של האדם. אבל ישנם כלים שלא, חוץ מן המסר הגדול. מסור גדול שמנסרים בו קורות גדולות, זה אף אחד לא נוגע בזה. וכן יתד של מחרשה, זה דברים שמאוד מאוד משמרים אותם, הם יקרים, והאנשים מקפידים לא לגוע בזה בשום דבר. לכן הם נקראים מוקצה מחמת חסרון כיס. בוודאי לצורך גופם אם אני משתמש בהם, במלאכות או כל מלאכה אחרת, וגם שלא לצורך, אם אני רוצה לשמור את זה מחמה שלא השמש לא תכה בזה, שלא יגנב וכדומה, זה מותר. רבי נחמיה אומר, אין ניטלין אלא לצורך. רבי נחמיה סובר רק סכין לצורך חיתוך, אבל אם אני רוצה את הסכין, לפתוח את הדלת או משהו כזה, זה אסור, רק לצורך השימוש הרגיל להם. כך דעת רבי נחמיה. משנה ה', כל הכלים הניטלים בשבת. כלים המותרים בטלטול, בין כלים שמלאכתם להיתר, שהיתר שלהם היתר גדול יותר, או כלים שמלאכתם לאיסור שמותרים רק לצורך גופו ומקומו, שבריהם ניטלים, מילת עמהם, עדיף לא לגרוס, שבריהם ניטלים. גם השבר שלהם הוא מותר בטלטול, בין אם נשברו לפני שבת, בין אם בשבת, אבל מסייגת המשנה ובלבד שיהיו עושים מעין מלאכה. מעין מלאכה. העיקר שיהיה בהם איזה שימוש כלשהו, למשל, שברי ערבה, קערה גדולה, היו עושים ללישת בצק, לחסות בהם את פי החבית, זה יכול להיות כלי מכסה, או שברי זכוכית שהם קטנים יותר, לחסות בהם פי הפח, חבית גדולה הם לא יכולים לחסות, משהו קטן. רבי יהודה אומר לא, ובלבד שיהיו עושים מעין מלאכתן, זה ראוי ללוש בו בצק, אתה עושה ממנו מכסה, זה לא, שברי ערבה, לצוק לתוכם איזה תבשיל עבה ככה קרוש ג'לי כזה, זה בסדר, זה דומה לבצק של זכוכית, לצוק לתוכם שמן, רק לפי רבי יהודה, רק אם הם ראויים לצורך מלאכה דומה, רק זה מותר לטלטל וזה לא נקרא נולד. אבל הוא סובר שאם זה עשוי וראוי למלאכה אחרת, זה כאילו נולד פה כלי חדש וזה אסור בטלטול. משנה ו'. עכשיו המשנה מדברת על דברים שהם מוקצה מחמת גופו, שאדם התקין אותם כן להשתמש בהם בשבת. האבן שבקרויה, קרויה זה דלעת יבשה, אז בקליפה הזאת ממלאים מים, אבל היא צפה על פני המים, צריך לשים באבן בתוכה כדי שהיא תשקע לתוך המים ואז מרימים אותה בחוט. אבן שבקרויה, אם ממלאים בה ואינה נופלת, ממלאים בה. אם האבן נמצאת וכאשר קשרו את זה טוב, כאשר ממלאים היא לא נופלת, אז אפשר למלות. אבל אם לאו, אם היא לא תפוסה שמה, ואם כן היא נופלת, אין ממלאים בה. כיוון שהאבן הזאת היא לא הופכת להיות חלק מהכלי, כי אבן שהיא מוקצה גם מצד בסיס, וגם אם קרה והאבן נפלה,
אם האבן הייתה בפנים כל משך בין השמשות, אז כיוון שהקירויה הזאת הוקצתה בזמן בין השמשות בכניסת שבת, היא מוקצה לכל השבת, ואסור לטלטל את הדלעת הזאת. ממשיכה המשנה זמורה שהיא קשורה בתפיח. זמורה זה ענף ארוך ודק, קשרו אותו לזקת קטן, זה נקרא תפיח. ממלאים בה בשבת. כיוון שברגע שקשרת את זה, זה הופך להיות כלי וחלק מהתפיח הזה. משנה זין, פקק החלון. זה לוח שהוא בעצם סותם את החלון, את החלל, את הריבוע של החלון. רבי אליעזר אומר בזמן שהוא קשור ותלוי פוקקים בו. הוא לא מחובר בצורה של חלון מסודר, הוא קשור עם חבל, וכשרוצים סותמים, כשרוצים פותחים. אז רבי אליעזר מצריך שני תנאים שאפשר לפקוק בו, לסתום בו את החלון. קודם כל שיהיה קשור למבנה, לבית בחבל, ויהיה תלוי באוויר, כדי שיהיה ניכר שהוא קשור בחבל והוא לא מונח על גבי הרצפה, זה נראה כאילו דבר לא מחובר. אז פוקקים בו, ואם לאו, אם הוא לא קשור או לא תלוי, אז אין פוקקים בו. והחכמים אומרים בין כך ובין כך, בין אם הוא קשור ובין אם הוא לא קשור, פוקקים בו. חכמים סוברים שאין שום בעיה לפקוק את החלון בלוח הזה, כיוון שהוא מוכן לכך מערב שבת. זה לא נקרא, אני לא עושה אולי, אני בעצם מוסיף, האוהל קיים, יש חור מסוים, ואותו אני סוגר, כיוון שזה מוכן מראש, אין בזה בעיה. משנה ח' כל כיסויי הכלים, כלים המחוברים לקרקע, מדובר שיש להם בית אחיזה ניטלים בשבת. יש להם בית אחיזה, רואים ידית, אז זה ניכר שזה כיסוי שרגילים לפתוח, לסגור, אין בעיה. אמר רבי יוסי במה דברים אמורים, שאם אין להם בית אחיזה זה אסור, בכיסוי קרקע, אבל בכיסוי כלים בין כך ובין כך ניטלים בשבת. דווקא בקרקע אני חייב בית אחיזה כדי לטלטל, אבל בדבר שהוא רק מחובר לקרקע, איזה חבית, איזה שאני ביטנתי אותה, חיברתי אותה לקרקע, אז זה ניכר ככלי בפני עצמו, ואין לזה דין של קרקע, ובין אם יש ידית בין אם אין ידית, מותר לטלטלם בשבת.